Well, the night. ארגון סטנד ביי מי החל בעצם במודעה בגן של הבת שלי, של משפחה ישראלית שמבקשת עזרה, תמיכה כלכלית לבת שלהם, שחלתה בסרטן. היום, שנתיים וחצי אחרי הקמת הארגון, אנחנו מטפלים בכ-20 משפחות בממוצע, יש לנו כ-35 מתנדבים בממוצע מכל תחומי החיים, החל באנשים פרטיים וחלה באנשים מקצועיים שעוזרים לנו לטפל בחולים ובמשפחותינו. So darling, darling, stand by me. כל יום שישי אני מקבלת חלות לשבת, לאוכל. כשהייתי בבית חולים והמון זמן, הם תמיד באו והיו שם בשבילי. All the mountains should crumble to the sea. I won't cry. ובספטמבר 2010 חליתי בלוקימיה ולימפומה מהיום למחר. לא הייתי יכולה לעשות את הדרך הזאת, ואני אומרת את זה בלב שלהם, ומודה מעומק הלב אלמלא משפחת סטנד ביי מי, ועם כל העזרה והתמיכה שהם נתנו לי לאורך כל צעד וצעד, ואפיסת כוחות במהלך הדרך, הם אלה שנשענתי עליהם. אין תחליף לעזרה אנושית, שאין תחליף לעידוד, שאין תחליף לדפיקה בדלת, שמישהו בא ומביא אוכל או לא מביא כלום, או רק בא לשאול מה נשמע היום, צריך משהו, לעזור עם הילדים רגע שאני מרגישה שאני לא יכולה לשבת עוד שנייה, אז יש מישהו בא ומכין איתם שיעורים. אין תחליף לאכפתיות. יש המון המון משפחות ישראליות ויהודיות. ארגון סטנד ביי מי מחפש אתכם, אנשי הקהילה שיעזרו לנו בתרומה כספית, וכן אנשי מקצוע ואינדיבידואלים שיעזרו לנו בהתנדבות אישית. בשמי ובשם ארגון סטנד ביי מי, אני רוצה להודות לכם על תרומתכם הנדיבה, ואני מקווה שכולנו נהיה חלק מקהילה נותנת ואוהבת. תודה.